אנחנו אומרים בשיר השירים, אני ישנה וליבי ער. כל דודי דופק פתחי לי. אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. שלמה המלך כאן בעצם מתאר את המצב של כלל ישראל. שלנו. כל שיר השירים בנוי על דוד ורעיה. האישה זה אנחנו. הגבר כביכול, זה בורא עולם. אז כנסת ישראל אומרת, אני ישנה וליבי ער. המצב שלי זה שאני ישנה. אבל מצד שני, ליבי ער. מה הכוונה פה? מה ההבדל בין, ההבדל הגס, בין אדם מת לאדם ישן? שניהם לא זזים. שניהם אתה מדבר אליהם לא שומעים. אבל האדם הישן, הלב שלו ער, הוא חי. יש נקודת חיות, הוא לא מת. מת זה גם לא יקום, הוא גם לא יתעורר. לא, הוא מת כבר, גמרנו. אומר שלמה המלך, אני ישנה וליבי ער. אנחנו ישנים. המצב הוא שאנחנו ישנים. אנחנו לא ערניים, אבל אנחנו לא מתים. בפנים, בפנים, בפנים. העסק ער. העסק ער. הלב, הלב ער. אבן עזרא אומר, אני ישנה וליבי ער. ומה זה ליבי ער? שהייתי מתאווה לחזור עם השכינה כשהייתי. אנחנו לא במצב שאנחנו מיוחדים ביחד עם השכינה, כמו בעל ואישה. כל אחד יכול להרגיש את זה בחיים הפרטיים שלו, יש לנו המון שאלות ואין לנו את מי לשאול. אנחנו לא יודעים מה יהיה, מה לעשות, אין. זמנים קדמונים כשהשכינה הייתה שורה בישראל, היו הולכים לנביא שואלים, סליחה, מה קורה, מה? שאול, כן, שאול הלך לחפש את האתונות, אבא שלו אמר, הולך, הלכו, נאבדו האתונות, לא תחפש אותם, אז הולך עם הנער, הנער לא, אתה יודע, שמעתי פה עכשיו הנביא, הגיע פה לאזור, בוא נלך לשאל אותו, שואלים את הנביא, איפה? צ'יק צ'אק, שוק סוגר עניין. הכל היה ברור, השכינה שורה בישראל, הכל פשוט, הכל ברור, בהיר, הכל נהיר. אצלנו זה לא ככה. אנחנו מתאבים, אנחנו כל הזמן רוצים, רוצים, רוצים לחזור להיות קרובים לבורא עולם, לא מרוחקים. במדרש על אני ישנה וליבי ער, המדרש מבאר, אני ישנה מן המצוות. הקיום מצוות שלנו חלש. אנחנו ישנים, לא זזים. לא מקיימים מצוות כמו שצריך. אבל ליבי ער, ליבי ער לעשותן. אנחנו אולי לא מקיימים מצוות, אבל אנחנו רוצים לקיים מצוות. כל אחד יבדוק בעצמו בתוך הלב שלו. אנחנו מאוד רוצים. איך אומרים? רוצה, אבל לא יוצא. תכלס לא עושים זה הרבה. אבל ברצון, הרצון קיים. אנחנו לא מוות. מוות זה גם אין רצון. המאדם גם אמרנו, הוא לא יתעורר יותר, זה הוא מת. אנחנו, התפקוד שלנו זה כמו אדם ישן. תפקוד מאוד מינימלי. אבל בפנים, ער. אנחנו רוצים מצוות, רוצים קרבת השם, אנחנו רוצים הכל. אנחנו רוצים הכל. והנקודה הזאת היא, אנשים שמודעים לעצמם, אנשים שיש להם, מודעות עצמית, חושבים לעצמם, חושבים על עצמם. זה לפעמים מאוד מתסכל, כי אדם הוא מרגיש עם עצמו, אז רק שנייה, אז מה אני? אני מצד אחד לקום לתפילה בזמן, לא מסוגל. לא מסוגל. מצד שני, אני אוהב את בורא עולם, אני יודע כמה תפילה חשוב. אני לא בעניין, אני בעניין. אני בעניין חזק. אני מת לקיים מצוות, הלוואי הייתי זוכה לקיים את כל המצוות, אני ממש בעניין. מצד שני, אבל אני עוזר לי בעניין. אז למה אני לא עושה את זה? למה כשאני מגיע תכלס, טוב, אני גוח, לא מצליח. איך זה יכול להיות? משהו פה, זה דיסוננס, יש כאן איזושהי סתירה, ויש אנשים שזה ממש מתסכל אותם. לפעמים אנחנו פוגשים את ה... כן, התסכול הוא לא נכון. הוא נוראי, לא צריך להיות מתוסכלים, צריך להבין. יש אנשים שהם פוגשים את זה כשהם מסתכלים בראי, הם מתכוונים בראי, לא בראי הפיזי, מסתכלים על עצמם, חושבים על עצמם, אז הם מאוד מאוד מרוצים מעצמם. ולמה? כי אדם כשהוא בודק את עצמו, הוא לא בודק מה הוא עושה, אלא הוא בודק מה הוא היה רוצה לעשות. אני אסביר לכם. כן, אני תמיד אומר לכם את המשפטים האלה, אבל זה נכון תמיד. כשאנחנו שואלים בן אדם, סליחה אדוני, אתה אדם טוב?
אז הוא יגיד לנו באופן עקרוני כן. איך אדם בודק את עצמו האם הוא טוב? הוא אומר באופן עקרוני כן. באופן עקרוני כן זה אומר שבאופן מעשי לא. למה רק באופן עקרוני אתה טוב? באופן מעשי אתה אדם טוב. כי אדם יודע שאני לא מתנהג טוב. באופן עקרוני אני אדם טוב. אני לא יודע, בעיקרון אני תמיד רוצה להיות טוב ולעשות רק טוב, להיות נחמד לכולם. לא תמיד זה מצליח לי. אז באופן עקרוני אני אדם טוב. אתם מבינים? אנחנו בודקים את עצמנו מה אני לפי הלב. אם תראו שפה כל מיני אנשים מסורתיים, אז אומר לך, אל תראו אותי ככה, אני דתי בלב. הוא לא משקר. הוא לא משקר, הוא אומר את האמת, אבל מה האמת הזאת זה? הוא מתייחס לליבי ער. הלב ער. אומר, מי זה אני? אני זה הלב, העולם הפנימי שלי, זה אני. וזה תופס כל אחד מאיתנו, לא צריך להיות חילונים בשביל להרגיש את זה. כל אחד מאיתנו ככה מרגיש. כל אחד מאיתנו ככה מרגיש. אני ישנה וליבי ער. המצב האמיתי הוא שאנחנו ישנים. הלב שלנו אבל ער. הלב שלנו ער. ופה, כן, אז מכל כיוון שלא נסתכל על זה, כן? או כאנשים שיכולים להרגיש מתוסכלים עם עצמם, מזה שאני מעני, אני כזה או כזה, או דווקא כבני אדם שמאוד מאוד מרוצים מעצמם, כי הם בודקים את עצמם לפי ה... באופן עקרוני מה אני? באופן עקרוני אני אדם טוב. מלאך השם צועקות ממש. כן? יש צורה להסתכל על הדברים, כן? ככה. בסדר. מה שלא יהיה, ככה או ככה, השאלה היא הגדולה היא, אבל באמת, אם בפנים הכל בסדר, אז אם הוא רוצה, אז למה לא יוצא? למה אנחנו חלשים באמת ביישום? הרי אין לנו בעיה, כן? אם תרצו, אני אגיד לכם את ה... חז"ל אומרים, לא חז"ל, זה בתפילה, אלוקיי נשמה שנתת בי טהוריי. אומרים את זה בתפילה בבוקר. אלוקיי נשמה שנתת בי טהוריי. הנשמה היא טהורה. קיבלנו אותה טהורה. אתה וראת, אתה יצרת, אתה נכנת, אתה משמרה בקרבי. ואתה עתיד להתלהם, להחזירה בי את הכל. הנשמה שהיא טהורה שניתנה בי. והנשמה הזאת אי אפשר לפגום. אפשר לפגום בדברים אחרים, לא בה. היא טהורה. זה אותו חלק עמוק, אותו חלק פנימי שנמצא אצלנו בתוך האדם, הוא נמצא עמוק בתוך האדם, ועם כל כמה שהוא נמצא בתוך האדם, אין לו את הכוח לשנות את האדם. זה נמצא בנו. אותו הליבי ער, מאיפה זה מגיע? אלוקה נשמה שאתה בי, טהורה היא. אי אפשר להוכלך אותה. תאורה ויצר תאורה. או אם תרצו, פוגשים את זה בחז"ל, בכלל, ישראל, אף על פי שחטא, ישראל הוא. אי אפשר לאבד את השם ישראל. יהודי. לא משנה מה יעשה, לא משנה. הגמרא מביאה אפילו על אותו האיש, על ישו, כן, על טיטוס שאלה באוב, אלא בנגידה, אלא באוב, את בלעם הרשע שאל אותו, ושאל את ישו, מה כדאי לו לעשות? להצר לישראל, לעשות צרות? להכיר בבית המקדש או לא כדאי? מה כדאי? ככה או ככה? בלעם הרשע אמר לו, רעתם דרוש, טובתם אל תדרוש, ישראל תכנס בהם, תהיה רע איתם, אל תדרוש את טובתם. ישו אמר לו, טובתם דרוש, רעתם אל תדרוש, בעולם העליון הם הכי חשובים. תדע לך, האמת זה איתם והיהודים, לך איתם. הוא פרש מעם ישראל, הוא פרש. אני לא יודע למדוד, אבל יכול להיות שהצרות שהיה לעם ישראל מבלעם או מאותו האיש, מאותו איש יש יותר צרות. זה אחד משלנו. אומר לגמרא, בוא תראה מה בין פושעי אומות העולם לבין פושעים של עם ישראל. אבל הוא יהודי. הוא יהודי. טובתם דרוש, אומרת, תדבק בישראל, תדבק בהם, אל תילחם בהם. מאיפה מגיעה הנקודה? מה הרי הוא עזב לגמרי? אין לגמרי. ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא, אם תרצו את זה בחז"ל, חז"ל אומרים על רשעים שבהם, על רשעים שבעם ישראל, מלאים מצוות כרימון. מלאים מצוות כרימון, מלאים מצוות, קחו את אדם הכי רשע, רשע, רגיל, מה שאתם... תבדקו טוב טוב, תרדו לשורש החיים שלו, אתם תראו שהוא מקיים המון מצוות, המון מצוות. שם ישראל. מאיפה זה מגיע? ליבי ער, ליבי ער. ליבי ער. השלב המלך אומר את זה ככה במילים של שירה כזה, כן, כמו...
אני השינה וליבי ער. זה המצב, זה המאפיין שלנו. כוח העשייה חלש. הבפנים, ער לגמרי, ער אני, חד. השאלה היא, מה עוצר אותנו, מה עוצר את הלב מלפעול? למה אנחנו לא מתעוררים? אגב, כל הביטויים האלה על חודש אלו שצריך להתעורר, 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 מי ישן? שלמה מלך אומר, אני ישנה. לא להפריע אם אני ישנה עכשיו. אני ישנה. ההתעוררות מגיעה מפה, המושג היא התעוררות. מאיפה זה אומר? מפה, אני ישנה, צריך להתעורר. לא צריך תחיית המתים. מאוד מנחם. אנחנו לא זקוקים לתחיית המתים. אנחנו חיים חיים. הלב ער. אני צריך לדעת איך אומרים לעשות איתו משהו. להעיר את החלק החיצוני שלו. מפה הנקודה הזאת, למה בורא עולם בורא את הסיסטם בכזאת צורה שלו? תמיד גורם את זה שהלב שלי תמיד ער, ער, ער. יהודי, יהודי באשר הוא יהודי. לא משנה מה הוא עשה, מה הוא עשה, מה הוא... לא משנה, עזבו. הוא יהודי. נקודה ערנית בפנים, דוקרת. המושג הזה, כן, למה הוא ניתן לנו? מכיוון שאיתו אנחנו יכולים לחזור בתשובה. איך אפשר לחזור בתשובה? בן אדם שהוא לא בעניין, רחוק, מרוחק, מובדל, מרתק, איך הוא יכול לחזור בתשובה? מאיפה הוא יכול לחזור בתשובה? אדם מת, יכול לקום, לא יכול לבתי קברות, תסתכלו שם על הקברים, זה לא יעזור, הם לא יקומו, הם לא עונים גם. זהו, מת. אדם, אם אנחנו היינו מגיעים למצב שבחזרות שלנו, בחזרות שאנחנו עושים, היינו מגיעים למצב של מוות, היינו מגיעים רק כן להרוג את הלב שלנו, זה היה המצב של מצב שאנחנו עושים בתשובה. איך תחזור בתשובה? אתה כבר מת. כמו שיש גוף פיזי, הגוף הפיזי רוצה דברים חלקיות. החלק הרוחני שלנו, העולם הרוחני שלנו, הוא גם זקוק לדברים בשביל לחיות. אדם שעושה עבירות, אז הוא עושה דברים שהורגים את העולם הרוחני שלו. הנשמה שלו מת, אדם מת, אז זהו, מת. אם הוא מת, איך הוא יחזור בתשובה? מת, מת. אין מצב שאדם מת. פנימי, אין. ליבי ער. בורא עולם דואג, תמיד הלב ער. למה? כדי שתמיד נוכל לשוב, לחזור, לחזור, לחזור. לחזור. ברוך אתה אדוננו אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז אנחנו עכשיו בחודש של... חודש אלול. חודש אלול זה עניינו, כן? כל דודי דופק פתחי לי. בורא עולם דופק, חבר'ה, להתעורר, להתעורר, אני בחוץ, באתי, נו. אז יש פה... שלמה המלך מנחם אותנו מאוד. אמרנו, אתם לא מתים, אתם רק מתנים. צעק להתעורר. פתח את העיניים. יאללה, תזוז. זה נחמה אדירה, כי אנחנו המון פעמים... וככל שאנחנו מתבגרים, זה עלול, סלש, עשוי, עוד יותר ויותר להיכנס לנו תודעה שלנו. אנחנו מתייאשים מבאמת להשתנות. אומר, מה ראש שנה שעבר, מה הבטחתי, מה זה, וכלום ושום דבר. לפני שנתיים כנ"ל. אז השנה, מה עוד פעם נחזור על הסרט, ו... אותו דבר. זה רק עניין להתעורר. אתה ישן. להתעורר, אז לא הצלחת להתעורר פעם שעבר. הפעם, תצליח. זה קיים, זה לא תחיית המתים. להעיר את המתים זה יאוש. זה רק בורא עולם יודע איך עושים דברים כאלה, לא אנחנו. אבל להתעורר מהשינה, השעון הזה לא מספיק לי מעיר אותך, שים שעון יותר חזק. אבל זה רק להתעורר בפנים העסק עובד. זה נחמה גדולה. נחמה גדולה. יש עם מה לעבוד. דבר שני, היא באמת ההבנה, אוקיי, אבל איך מתעוררים? הרי ניסינו שנה שעברה, ולפני שנתיים, לפני ש... זה לא עבד. או לא עבד מספיק. עוד פעם נדבר על זה. מה קורה? איך מתעוררים? אתם תראו, יש מודעות ברחובות לאלפים ורבבות. כנסי התעוררות. אבל אף אחד לא מסביר איך מתעוררים. לא צריך להתעורר, מתעוררים. אבל לא יודעים מה לעשות. מה, חוזרים הביתה, מתים להתעורר. ממשיכים לישון, לא שמו את השעון, כאילו, לא הסבירו להם מה לעשות, אנחנו ננסה היום קצת להסביר מה לעשות, מה לעשות, צריך להתעורר. טוב, האזינו השמיים ועד הברה, כן, משה רבינו לפני שהוא נפטר,
לוקח את השמיים, את הארץ, עדים, עדים אתם לעם ישראל, כל מה שהיה, כל מה שיהיה, את אשר יקרה אתכם באחרית הימים. שירה תאזינו. שירה קצרה. אבל שם הכל נמצא, הכל בהכל מכל כל. עד ארנינו גויים עמד, כדם אדם עבדה ויקום, בנקם ישיב לצרה וכפר אדמתו אדמו. לסוף השירה. נגמר השירה, אומר משה רבינו ככה. התורה אומרת. ויבוא משה וידבר את כל דברי השירה הזאת באוזני העם ובהושע בן נון. ויכל משה לדבר את כל הדברים האלה על כל ישראל, ויאמר עליהם, שימו לבבכם לכל הדברים אשר אנוכי מעיד בכם היום, אשר תצוו את בניכם לשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת. זה לא דבר ריקו מכם, זה לא איזה דבר קטן, לא חשוב. כי הוא חייכם, זה החיים שלכם חבר'ה. ובדבר הזה תאריכו ימים על האדמה אשר אתם עוברים את הירדן שם לרשתה. אומרים, תשמעו, דבר חשוב, זה קריטי לקיום שלכם. בלי זה, מי שיכל לזלזל אז, אנחנו בקצה השני של ההיסטוריה, אנחנו יודעים שמה זה צדק. מילה לא נפלה, אם משהו אמר. לא פעם אחת, כמה פעמים. מילה לא נפלה, הכל קרה לנו. צדק, צדק, ועוד איך צדק. טוב. אז הוא אומר להם, שימו לבבכם לכל הדברים. מכאן הביטוי, לשים לב. שימו את הביטוי, לשים לב, שים לב, שים לב, שים לב. מה זה לשים לב? שים לב. שים לב. מה, לפתוח את בטח הזה, להוציא את הלב, לשים אותו? מה? מה זה? שים לב. לשים את הלב. שימו לבבכם. ביטוי. מה זה לשים לב? איך שמים לב? איך שמים לב? עכשיו אני אומר להם, זה חשוב, חבר'ה, שימו לב. שים לב. איפה נניח אותו בבקשה? מה צריך לעשות בדיוק? איך שמים לב? זה לשים לב. מה זה? אומר אייל קוצ'ינוני. זה נדרש. ויאמר עליהם, שימו לבבכם לכל הדברים. מלמד שצריך אדם שיהיו עיניו וליבו ואוזניו מכוונים לדברי תורה. לכן הוא אומר, אני מסביר. ויאמר אליי השם, בן אדם, שים ליבך, שים ליבך, וראה בעיניך. ובאוזניך שמע, לב, עין, אוזן. את כל אשר אני מדבר אותם לכל כוחות ובכל ולכל כבודם. ושמת לבך למבוא הבית בכל מוצאי המקדש. אומר את זה, אנחנו יכולים לדבר, חזקת את הכל. שים לב, עיניים, אוזניים ולב. הכל, אליי, אליי. כל הזמן, תסתכל לכל מוצאי בית המקדש. תסתכל שם כל הזמן. למשל. אם אתם עכשיו נגיד, בא לכם לעשות עבירה, לא משנה איזה, לא משנה איזה עבירה. אני אומר לכם, אין בעיה, אתם רוצים עבירה, אני אזור לכם, אין בעיה. בוא איתי, תעשה את העבירה, בוא. לאן אני לוקח אתכם? פה מאחוריי. פותח את הארון, מחשב, שב שם ליד הספרי תורה, עכשיו תעשה את העבירה. חופשי. מה תגידו? כן. לא מתאים. ליד ספרי תורה, הלב לא נותן. כשאדם מכוון, הוא רואה משהו מוחשי מולו, הוא רואה את בית המקדש. זה לא המקום לעבירות. העבירות הולכים למקום אחר לעשות, לא לבית המקדש לעשות עבירות. כשאדם מכוון, עיניים, אוזניים, הכל מרוכז ב... אז מהעין, כן, עין, אוזן, עד הלב, הכל נמצא בית המקדש. אין עבירות. אומר המדרש, והרי דברים קל וחומר, ומה בית המקדש שנראה בעיניים ונמדד ביד? צריך אדם שיהיו עיניו וליבו ואוזניו מכוונים. בית המקדש זה דבר שהוא מוחשי, אפשר לראות, לדמיין אותו. דברי תורה, לנו אין בית מקדש. במה אנחנו נהיה מרוכזים? זה דברי מוסר שאנחנו לומדים, דברי תורה שאנחנו לומדים, שזה ישמור אותנו. אז זה צריך להיות שזה דברים שהם לא מוחשיים, הם דברים מופשטים ודיבורים, זה הבנות כאלה. אדם גומר שיעור... אחרי השיעור הוא הולך, השיעור לא הולך איתו, אלא אם כן הוא ייקח את השיעור איתו. נכון? וזה עבודה שלו, להיות עם... לא להתנתק מהדברי תורה שהוא למד. שים אוזניים, שים עיניים, כל המתאים... השיעור ממשיך. למדת עכשיו גמרא, הגמרא ממשיכה, אתה כבר לא לומד, אבל אתה מרוכז, אתה עדיין בזה, אתה בזה, צמוד לזה. אוזניים, עיניים ולב. הכל מרוכז. ועכשיו אני אסביר לכם את זה עוד יותר לעומק. הרמב"ם כותב
שפסוק ראשון בקריאת שמע, כוונה מעכבת. צריך לכוון. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. שני ברור רבה ואומר, גם ברוך שם כבוד מלכותו, גם מעכב. טוב, אבל הפסוק הראשון, שאר המשפטים, כל הפסוקים האחרים בקריאת שמע, בכתחילה ודאי צריך לכוון, אבל זה לא מעכב, גם מי שלא כיוון יצא. ככה כותב הרמב״ם, רבי משה בן מימון. שואל הרשב"א בחידוש, הוא אומר, אני לא מבין את הדבר הזה. הרשב"א זה רבי שלמה בן אדרת. אני לא מבין, מה הדבר הזה? אם מצוות צריכות כוונה, צריכים לכוון בהכל. אם לא צריך כוונה, אז אפשר גם, אז גם יוצאים מתוך חובה גם בלי לכוון, בהכל. מה זה החלוקה הזו בין הפסוק הראשון לכל השאר? הוא לא מבין את זה. אז מה הרשב"א, יש שתי סוגי כוונות. שתי סוגי כוונות. אדם הולך להגיד קריאת שמע. קריאת שמע זה מצווה מה המצווה של קריאת שמע? לקרוא קריאת שמע, מה המצווה? זה קבלת עול מלכות שמיים. לא נאמר, תשמע, יש מצווה לשבת בסוכה? זה לשבת בסוכה, לשבת בסוכה. יש מצווה את ארבעת המינים, יש מצווה לתקוע בשופר, יש מצווה לקבל עול מלכות שמיים. מצוות צריכות כוונה. אתה מבין מה אתה הולך לעשות עכשיו? אתה הולך לקבל עול מלכות שמיים. זה כוונת המצוות. שלכל מצווה יש את הכוונה הזו. מצוות צריכות כוונה. כל המצוות צריכות כוונה. אדם הולך לסוכה, צריך לדעת שהוא חושב לסוכה, לא לדיסקוטק. צריך לדעת, עכשיו מצוות סוכה. שופר, עכשיו הולך לשמוע שופר, לא קונצרט שופרות. זה שופר, מצוות שופר, מצווה. מצווה. אבל יש עוד כוונה. טוב, בסדר, אני עכשיו הולך לקיים מצווה לשמוע כל שופר. אבל עכשיו יש לעבוד עם השופר, לעבוד עם הסוכה. עכשיו יש לקבל עול מלכות שמיים, את הקבלת עול מלכות שמיים. לשבת ולחשוב שהשם אלוקינו השם אחד. אין עוד מלבדו, הכל זה הוא, שולט בהכל. לקבל את זה, יש את המצווה לדעת מה אני הולך לעשות. זה המצווה, זה מצוות צריכות כוונה. יש עוד מצווה, יש עוד כוונה. עכשיו תכלס במצווה עצמה, לכוון בה. מה אתה עושה עכשיו? אני עכשיו מקבל, שמע ישראל השם, אני אומר, מה אני עושה? מה אני חושב? אומר הרמב״ם, מצוות כאלה, כמו קריאת שמע, או כמו דברים של שבח, זה לקבל עול מלכות שמיים. אדם שאומר, אני הולך לקבל עול מלכות שמיים, אמיתי, אני הולך לקבל עול מלכות שמיים. ואז אומר, שמע ישראל השם, אלוקינו השם אחד, והוא חושב עכשיו על שהוא הולך עוד מעט לקנות פלאפל. הוא קיבל עול מלכות שמיים? קבלת עול מלכות שמיים, העניין שלה זה לקבל עול מלכות שמיים. זה מאוד יפה שהלכת לקבל עול מלכות שמיים, אבל תכלס, אם לא קיבלת עול מלכות שמיים, לא עשת כלום. סוכה, אני אומר, אני הולך לשבת בסוכה. ישבת בסוכה, אז אתה אומר, אני הולך לשבת בסוכה, ברוך השם ישבת גם בסוכה. אז אם בסוכה בדיוק הלך איזה שיר טוב, שתפס אותך איזה שעה, ישבת, אז נמדמת, אני צריכה שיר. טוב, אומר הרשב"א, זה מצווה שלא מן המובחר. חבל, היית יכול בסוכה עכשיו על הסוכה, יותר טוב. אבל טוב, חשבת על משהו אחר, אבל ידעת מה אתה עושה ולאן אתה הולך ועשית. אבל אם כל העשייה היא לקבל עול מלכות שמיים, ולא קיבלת עול מלכות שמיים, נו, אז מה עשית? לא קראת קריאת שמע היום. אבל אמרתי, שמע ישראל, שם אלוקינו, השם אחד, עם מנגינה עם טעמי המקרא. מאוד יפה שאמרת, אבל אין עניין להגיד, העניין זה לקבל, לא קיבלת. אומר הרשב"א, זה אומר הרמב"ם, הכוונה במעשה עצמו, בקריאת שמע, בלי לכוון במילים שאתה אומר, אם לא קיבלת עול מלכות שמיים, לא יצאת, מה? אז לא עשת כלום. חבל שבאת, באמת חבל על הזמן. היית נשאר בבית. כבר באת, אין מה להגיד אם אתה לא אומר, אתה לא מכוון בזה. פה כל המצווה זה הכוונה, בלי הכוונה לא עשת כלום. מכאן מגיעים כל ההלכות בתפילת 18 של השבח. את הלב, את השפיץ, את הנקודה של 18, אם אתה לא יודע שאתה עומד מול המלך ומול מי אתה עומד, הברכה הראשונה ב-18, הקהל, הגדול, הגיבור, והנורא, אתה לא מבין שאתה עומד מול המלך ומדבר איתו. אז לא באת להתפלל היום, אבל כן אמרתי את כל המילים. המילים האחרות, אז גם אמרת רפאנו בלי לכוון, טוב, גם עושה משהו. אבל לפחות אתה יודע שאתה עומד מול המלך, אתה באימה, בעירה, אתה עומד מול המלך. אבל אם אתה אפילו לא יודע שאתה עומד מול המלך, אתה בכלל לא יודע מול מי אתה עומד. לא יודע, הראש שלך לא יודע איפה נמצא בכלל. זה לא תפילה. פה זה מעכב. זה מעכב.
בקיצור, כשהעבודה היא נמצאת בדבר שהוא פנימי עמוק, צריך לכוון, הכוונה מעכבת. שבוע שעבר דיברנו על זה, אבל זה הסוף השיעור, לא הרחנו בזה. מה זה נקרא לכוון? אני רוצה להתפלל בכוונה. גילוי נאות, הלוואי הייתי רוצה. אבל נגיד ש... אוקיי? אני רוצה להתפלל בכוונה. מה זה נקרא להתפלל בכוונה? כולם מדברים, צריכים לכוון, לכוון. מה זה לכוון? מישהו יודע מה זה לכוון? אז לנו נדמה מה זה לכוון. אני אקח סידורים, יש שם ברוך השם סידורים, הם ביאורים של פירושי המילים. אני אסתכל מה פירוש המילה. זה נקרא לכוון. אתה יודע מה אתה אומר? תפילה בלי כוונה זה שאתה ממלמל ואתה לא יודע מה אתה אומר. תפילה עם כוונה זה שאתה מדבר ואתה יודע מה אתה אומר. זהו שלא. זה לא נקרא תפילה בכוונה. זה לא תפילה בכוונה. אני אסביר לכם גם למה, זה פשוט ככה. אדם שלא אומר מילים ולא יודע מה הוא אומר, אז זה סתם כלום, קשקושים. זה כמו טוקי שמדבר. לא, באמת כלום. אדם שמבין מה הוא אומר, אז הוא בהחלט מבין מה שהוא אומר. הוא אדם חושב. הוא מדבר וחושב. כל הכבוד. אבל זה לא כוונה. כוונה היא לא כוונת המחשבות. כוונה זה כוונת הלב. מה זה הלב? הלב מרגיש מה שאתה אומר? הרבה פעמים קורה לנו, אנחנו אומרים למישהו, שלום, מה שלומך? אז הוא מתחיל לספר לך, אל תשאל מה היה, אני אומר, לא, עזוב, עזוב, קצר, לא התכוונתי באמת לשאול אותך מה שלומך. זה רק כאילו, נכנסתי, אני אומר, מה שלומך? שאלו לי חפירה, לא מעניין, מה? עזוב, תמשיך הלאה. רגע, כשהוא אמר מה שלומך, הוא ידע מה הוא אומר. הוא יודע מה פירוש המילים מה שלומך. הוא מבין מה הוא אומר. מה חסר פה? כוונת הלב. לא התכוונתי עכשיו, מה זה לא התכוונת? אבל אמרת את זה, אבל לא התכוונת להגיד, אז מה, אתה לא יודע מה, אתה לא שולט על הפה? לא, אני שולט על הפה, הכל בסדר, אבל... לא היה פה איזו התעוררות באמת עניין אותי, מה שלומך? אין את הסקרנות הזו, לא, לא מעניין. לא מעניין. אדם עומד ואומר, הקל הגדול, הגיבור והנורא, ויודע מה פירוש הקל הגדול, הגיבור, הנורא. זה ים הסברים, מה זה כל דבר פה. והוא חושב, הוא למד הכל, בראש, אבל ליבו בא לימו. הוא יותר מוטרד כרגע מה יש בארוחת בוקר של אחרי תפילת שחרית. זה כרגע יותר תופס אותו. אז הוא מבין מה הוא אומר, אבל זה לא מדבר אליו. כוונת הלב, הכוונה היא שהלב מתרגש, הלב תופס את החוויה הזאת. קבלת עול מלכות שמיים, שמה, שמה ישראל השם אלוקן, השם הרד. הוא אומר, השם, אדון הכל היה רובבי. כל הכוונות. אלוקן, תקיף בעל הכחות כולם, מייחד שמו עלינו במיוחד, משגח עלינו במיוחד. השם, עוד אחד, יחיד, כל שבר לו, הוא מבין. אבל ליבו בא לימו. הוא אומר שיהיה בסדר, שמה יש לך שגולה, ואני אעשה מה שאני רוצה. אני, יש מלך, באמת יש מלך, אבל אני עושה מה שאני רוצה. זה אומר שאתה יודע שיש מלך, אבל לא קיבלת מלכותו עליך. קבלת עול מלכות שמיים זה אדם שמצליח להגיע בשמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, להרגשה הזאת, הדגדוג הזה בלב של... לפחות לרגע קטן, אני מתבטל אליך, אתה המלך, אתה קובע, לא אני. זה שאחרי התפילה אנחנו עושים שטויות ולשם ישמור, בסדר, אנחנו לא מחזיקים עם זה, אבל באותו רגע עשינו הרגש מסוים, זה כוונת הלב. אז יש מחפה, המצווה היא להגיד, בלי להגיד לא עשינו כלום, צריך להגיד. קודם כל תגיד, שמה ישראל השם לא כנוש אחד. שלב שני, שלב שתיים, אתה מבין מה שאתה אומר? כי אם אתה לא מבין מה שאתה אומר, אין מצב שתתרגש. כן, כמו שהמשנה אומרת, אין עם הארץ חסיד. חרצו להיות חסיד, צדיק וזה, אבל הוא לא יודע אף הלכה. אין מצב שהוא יהיה חסיד. הוא ישמור שבת ביום שלישי, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע שבת זה יום שביעי. אין עם הארץ חסיד, מי שלא יודע את ההלכות, הוא לא יכול להיות חסיד, כי הוא עם הארץ. קודם כל תלמד מה לעשות, ואז תוכל לעשות. אז אתה אומר מילים, כל הכבוד למילים, אתה לא מבין מה אתה אומר. אז קודם כל תבין מה אתה אומר. הבנת מה אתה אומר, עכשיו... זה תופס אותך, אתה מצליח לשאוב את עצמך לזה. זה המילים הפשוטות של כן, וידעת היום והשבות האל לבביך. שני שלבים, וידעת היום, יש לדעת. אחר כך יש השבה אל הלב, מפה להוריד את זה אל הלב, לתפוס, תופס אותי. וואלה, תפס אותי. וידעת היום והשבות, מפה לפה, פה זה קל מאוד, פה זה קשה. פה זה קשה, פה יש התנגדות. מפה לפה זה פרויקט חיים, פרויקט חיים שאנשים מבוגרים לא מגיעים לזה.
זה פרויקט חיים, וזה צריך אומרים, סטפ בי סטפ, צעד אחרי צעד, ככה לאט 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 להגיע מפה לפה. אז המצווה היא להגיד בפה, ואז להבין מה אומרים. שלב שלישי, וזה החשוב, קבלת על מלכות שמיים, אתה מקבל או לא מקבל? אם לא קיבלת, אז מה שווה מה שאמרת, מה שחשבת? זה כלום, זה שטויות, זה שום דבר. אז הוא אומר, הרמב״ם, זה מעכב, לא אמרת כלום, לא אמרת קריאת שמע היום, לא קיבלת על מלכות שמיים, כל המצווה היא לקבל. לא קיבלת, לא קיבלת, לא עשית, זה כוונת הלב. תראו את זה במילים של הרשב"א. הרשב"א הוא הרמב״ם, אני אקרא לכם משפט אחד. כלומר, שלא יהרהר בדברים אחרים. עוד רגע אני אסביר את המילים שלו אחד אחד, תראו כמה זה מדויק ראשונים. כלומר, שלא יהרהר בדברים אחרים, כדי שיקבל עליו מלכות שמיים בהכנת הלב. אומר הרשב"א, אם אתה מבין מה שאתה אומר, למה אתה לא, למה זה לא יורד? מה עוצר מהוידעת היום להשבות הלב עבירה? מה פה תוקע? או אם תרצו, אנחנו התחלנו את השיעור היום בשאלה הפוכה, אם הלב ער, אז למה זה לא פורץ החוצה? לידיים, לרגליים, לעיניים. כן, אתה יודע שתלמוד תורה כנגד כולנו, אז למה אתה לא רץ להגיע לשיעור מתחיל? למה אתה מאחר? אתה יודע הרי שהתורה, אין ויכוח, התורה זה יותר חשוב מהכל. אבל יותר חשוב, יותר חשוב, אבל תכלס, איפה, משהו פה נתקע מהלב, משהו פה תקוע, בצנרת, משהו פה סתום. למה זה סתום? אומרנו, הרשב"א, אתה בזמן קריאת שמע, אל תחשוב על שום דבר אחר חוץ מעל מה שאתה אומר. אל תחשוב על כלום מחוץ ממה שאתה אומר. למה? אם אתה תחשוב על עוד משהו, אז העוד משהו הזה גורם לך להתפעל. הוא מרגש אותך. על מה אתה חושב בדרך כלל? על מה שאתה רוצה לחשוב. דברים שאתה חושק בהם, נכון? שתופסים אותך, שקרובים ללבך. על זה אתה חושב. אם יש לך עוד משהו בראש בזמן קריאת שמע, הלב, אותו לב שאתה רוצה שהוא יושפע מהמחשבה של קריאת שמע, הוא תפוס עכשיו. המוח מתקשר אל הלב, הלו הוא לב, יש לי איזה משלוח. הלב אומר לו, סליחה, תעמוד בתור, אני עכשיו עסוק. אני עכשיו עסוק עם משהו אחר. מה שתוקע לנו את הדבר הזה, לחשוב לבד, לא עוזר לי ללב, כי יש לי עוד מחשבות, יש לי עוד דברים. כדי שמפה יגיע לפה, צריך לנקות את הערוץ, שזה יהיה פתוח. יהיה פתוח, המחשבות הם אוטומטית יפעלו. אם אתה מבין, כן, אם תשימו לב לעצמכם, בטח יצא לכם, בטח פעם, פעמיים, שלוש, חמש, אולי אפילו כשגרה. שיש איזה קטע בתפילה שאתם מאוד רוצים לכוון, מחמת מצוקה, אתם מתפעלים על רפאינו על איזה מישהו, או אתם רוצים איזה משהו, זקוקים לעזרה, לא יודע, משהו שהתפלל לי, ימים נוראים, ראש השנה יום כיפור, השם הוא האלוקים שצועקים בנעילה, לא יודע, חפשו את הרגע. תסתכלו מה אתם עושים באותו רגע כדי להרגיש, כן, כדי לצעוק את השם הוא האלוקים, לא בגרון ניחר, שזה לא שם הזה, לא העניין לצרוח, אלא הצרחה החזקה היא אמורה בכל הכוחות להגיע אל ההרגשה, שם הוא האלוקים, כן? אתם תראו שאתם עסוקים בצורה נואשת, מה? להיות מרוכזים רק במילים השם הוא האלוקים. אם אתם מרוכזים חזק בשם הוא האלוקים, בלי שום מחשבה, לא רואים שום דבר עכשיו, לא חושבים על שום דבר אחר. הלב מתעורר. הלב ער. לא צריך להעיר את הלב, רבי ישי. שלום המלך מבטיח לנו. אני ישנה, אבל ליבי ער. הלב ער. רק מה? אתה לא מגיע אליו. כי אתה מאמיס בצנרת המון דברים. שעכשיו אתה חושב על משהו, להגיע אל הליבי ער שמתחת לכל השטויות האחרות שיש לך, אתה לא מגיע, לא מתקשר. הלב עסוק. תנקה עכשיו את המערכת. עכשיו הכל פתוח. יש מחשבה, הלב ער, בינגו, תראו. אתם כדי לכוון בהשם או האלוקים, אתם לא זקוקים להעיר את הלב. אתם תראו שכל המעמד שלכם זה להתרכז טוב טוב במה שאתם אומרים. ומי שמצליח להתרכז טוב טוב להיות מרוכז, אנחנו כל חלשים, אז אם תראו בקטעים האלה, אנשים עושים מהידיים, רגליים, פרצופים, מעוותים את הזה, כי זה באמת, זה מאמץ אדיר, מה? לנקות את המחשבות. אומר לנו הרשב"א, תראו את המילים, כלומר, שלא יהרהר בדברים אחרים, לא לחשוב על שום דבר אחר עכשיו, רק על זה, כדי שיקבל עליו עול מלכות שמיים
בהסכמת הלב. הלב עכשיו, מה זה הסכמת הלב? הלב עכשיו פנוי לקבל את זה. הלב מוכן, הלב מחכה. רק מה? יש סתימות. אתה מנקה את הכל, אתה חושב על זה, בום, זה יורד, הלב מתפוצץ, קבעת הולכות שמיים. פשוט, אה? קלי קלות. אם יש לך את המפתח, לפתוח את הדלת זה קל. אנשים באים בלי המפתח. לא יודעים איך לפתוח. לא מבינים איפה הבעיה, מה חסר. חסר משהו פשוט. אני ישנה. אומר שלמה מלך, אני ישנה. ליבי ער. נו, אז למה אני ישנה עם הלב ער? צריך להגיע לשם, צריך להגיע. הסבא מקלם אומר, לנו יש בעיה בתפילה, למה קשה לנו להתרגש? כוונת הלב זה בעצם ההתרגשות כתוצאה מהכוונה. ההרגש הזה, ההרגשה, למה אנחנו קשה לנו לכוון בתפילה? אז יש לנו המון מחשבות, כן? אם פעם מישהו יישב לדפת, אסור לעשות את זה. אבל אם פעם, נגיד, היה אפשר לעשות את זה, ואדם היה רושם כל מחשבה שעולה לו ב-18. כמה דקות. עולה לו את זה, הפצצות. ועשה רשימה, הוא ייבהל אחרי התפילה. כמה דברים רצו לו בראש. כמה סצנות, סרטים, עפים לו בראש. בתפילה. זה בעיה קשה. נעזוב את הבעיה הקשה, הוא מצליח עכשיו להתרכז כאילו בתפילה. שטף הלשון, אנחנו קוראים את המילים. לא הספקנו לחשוב על המילה שאני אומר, אני כבר לא במילה הבאה, אני בשתי מילים, שלוש מילים אחר כך. אני לא עומד בקצב. המהירות, הדחיפות. אני אומר, הצלחנו לנקות את הראש, שימו לב. גברנו, באתי לתפילה היום, כמו חדש. לא יודע כלום. אני קורא בסידור, אני טס. אנחנו לא מצליחים לתפוס מילה, אנחנו במילה הבאה, המילה עוד קשה לנו. המהירות, אנחנו לא שולטים בזה. המחשבות הן יותר מהירות מה... אין לנו את היכולת הריכוז, העצירה, הבלימה. אומר הסבא מקלם, תחה עצה. אנחנו אומרים שמע ישראל, ואז חושבים מה אמרנו. מה הבעיה? כשאנחנו נזכרים, נתחיל לחשוב על שמה ישראל, אנחנו כבר אמרנו, השם אלוקינו. אז אתה חושב תמיד ברוורס, אחורה, אחורה, זה תוקע לנו את התפילה, אנחנו רוצים קדימה, קשה לנו. הוא אומר, אל תגיד שמה ישראל, קודם כל תחשוב, מה אתה הולך להגיד עכשיו, שמה ישראל? תחשוב על שתי המילים, שמה ישראל, שמה ישראל, מה אתה אומר? מה אתה הולך להגיד, שמה ישראל? חשבת מה אתה הולך להגיד? עכשיו תגיד שמה ישראל. השם. תגיד השם, שם השם. אל תגיד ואז תחשוב. תחשוב מה אתה הולך להגיד, ואז תגיד. זה עצה נפלאה. תנסו את זה פעם בבית. עצה נפלאה. רק מה? אל תנסו את זה כל התפילה. כי אחרי זה אתם ישר להשפוז. אתם תשתגעו, לא תצליחו. אתם מתוסכלים, עצבנים. זה עבודה קשה, אנחנו אין לנו שום הרגלי חשיבה, קשה לנו. אבל זה עצה... לפחות לשמע ישראל, משפט אחד קצר, לא קשה, משפט אחד, 18, מי שמצליח טיפה בהתחלה, לתפוס, לחשוב ואז להגיד, לא להגיד ואז לחשוב. כי כשאמרת ואז אתה חושב, אתה במחשבות ובמילים הבאות כבר, בלי שאתה שם לב, אתה כסוסים במלחמה, אתה רץ באטרף, המחשבות גועשות, תחשוב ואז תגיד, תחשוב ואז תגיד, תראו שזה עובד. זה עוזר לנו שכשאני אומר, המילה היא נתפסת. אבל זה קשה. זה נראה קל. אבל תנסו, תראו שזה מאוד קשה. אבל על מה אנחנו מדברים? אנחנו מחפשים, אתם מחפשים את ה... אני ישנה ליבי ער. אם הליבי ער, אז זה עלה להתעורר. מה, למה הסיפור של אלו, התעוררות, התעוררות? למה המילה התעוררות היא כל כך... אבל היא כלום. מה, איפה הדפקט? איפה התקלה פה? יש כאן תקלה. כמו שרבינו אומר, שימו לבבכם אל הדברים, כי לא דבר ריקו מכם, הוא יחייכם ואורך ימיכם. הוא אומר להם, מה כל הסיפור? לשים לב. מה זה לשים לב? שאלו, מה זה לשים לב? לשים לב, הכוונה היא, תחבר את המחשבה אל הלב בלי הפרעות באמצע, בלי רעשי רקע. אתה מסוגל רגע להתרכז, מה שאני אומר לך, תהיה איתי. אל תחשור שוב אחר, רק את זה.
שימו לב אברכים, זה הכוונה לשים לב, תהיה מרוכז בדבר. אם אתה מרוכז בדבר במחשבה, ורק בזה, הלב, יש הסכמת הלב, הלב בעניין, הלב ער, הלב אף פעם הוא נרדם. הוא בעניין. רק אל תעשה חציצות בין הפה לפה, בין הוועדת הלב לבין הוועדה שבע אותה. אבל אם יש לי את הלב שיושבים באמצע, מה הסיכוי שמפה זה ירד לפה? אפס. אז חוץ מייסורי מצפון, אתה לא תרגיש שהלב שלך ער. אתה תפגוש את הלב הער רק בייסורי מצפון. מחשבות רודניות, מה יהיה, מה יהיה, אוף, אני אף לא מצליח. ככה. זה רק, זה מה שייתן לך ליבי ער. אבל, יש כזה מנוע חזק, בוא נפעיל אותו למשהו שהוא... זה ברור, כן, שבכל המצוות זה ככה, ודאי במצוות שצריכות לב. הרחמון אלי בבוי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, לא את המעשה. כשאתה אומר שמה ישראל השם אלוקין השם אחד, בלי להגיד בפה, לא עשה כלום. אי אפשר רק לכוון בראש, לא עשה כלום. מצוות קריאת שמע זה להגיד בפה. אבל השם רוצה את הלב, הרי ברור שהלב פה היה לקבל על מלכות שמיים, מי שלא קיבל, רק אמר, מה עשה? ניקח תוק, ניקח, להגיד שמה ישראל, נאמר אותו שמה ישראל. זה שום דבר, הוא לא מקבל על מלכות שמיים. אבל למה הוא אומר את זה יופי? זה לא משנה. אם אין את הלב, לתוקי אין את הלב, אין את ההבנה. אין את הוועדת ואין את הוועשב אותה. הוא לא מקיים מצוות קריאת שמע. זה בלשון הגמרא נקרא מעשה טוב בעל. זה לא כל שום משהו, אין בזה שום תוכן. זה לא בעיקר, אז למה זה יש לזה? כל המצוות, למה צריך את המעשה? אז בצורה של משל, רבי רוחם מגיע ומסביר, בצורה של משל, הוא אומר, כשאדם רוצה אור, הוא צריך להדליק נר. נר מורכב משמן, פתילה, מדליקים את הפתילה, והאש נתפסת בפתילה, ומפיצה אור. מה העיקר? השמן או הפתילה? השמן הוא העיקר, כי השמן זה חומר הבעירה. מה נותן לאש לדלוק? השמן. אז למה צריך פתילה? בואו נדליק ישר את השמן. תנסו, זה לא יתפוס. אתה צריך להגיש את האש על הפתילה. והפתילה לא כל איזה איכות יכול, כל לא כל שתוך נעליים יכול להיות פתילה. כן, מי שבחנו כעסים צרוכי נעליים, תראו, זה לא ידע לכתוב. צריך להאש גם מלאכות איך עושים את הפתילה. צריך לשים עליה קצת שמן, קצת זה, קצת אהבה, צריך לסדר, יש מקצוע, לסדר פתילות. אבל כל הפתילה היא לא העניין, העניין זה השמן. שמן זה העניין. שמן זה החומר בהירה, בוכה הפתילה. בנמשל, מעשה המצווה זה בעצם הפתילה. בלי הפתילה האש לא תתפס. כנר מצווה ותורה אור, המצווה היא כן נר. בלי השמן, העיקר זה השמן, זה הלב, זה העיקר. אבל בלי הפתילה לא נתפס, זה לא מתחיל. אדם שהוא כל היום ילך מחשבות, תפילין בראש, שבת בראש. הוא נוסע בשבת אבל הוא חושב על שמירת שבת. הוא יושב בחוף הים, אבל בראש שלו מניח תפילין. זה לא... אין להם מצווה על מה להתאפס, חביבי. אתה קרקפת, זה לא מנח תפילין. הראש שלך קלבסה. צריך תפילין על הראש. הזרוע צריך תפילין, כנגד הלב. זה לא מספיק לחשוב על התפילין. אבל כשאתה מניח את התפילין, יש לה מצווה על מה לחול, עכשיו תן את הלב. עכשיו הלב יכול לבאור. ברור מה שאני אומר? דברים פשוטים, לא... בתפילה אנחנו אומרים, כן, בנוסח הספרדי, זה אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת, נכון? משהו כזה, אתה אומר. יש כאלה זורים אהבה רבה אהבתנו. ואז אנחנו מגיעים לקטע ותן בליבנו, להבין ולהשכיל. אתם אומרים את הדברים מילים האלה? אחרי זה, לשמוע, ללמוד וללמד. תגידו לי, הם מבינים לפני שלומדים, או מבינים אחרי שלומדים? קודם כל לומדים, ואז מנסים להבין. אי אפשר להבין לפני שלומדים. מה זה? תן בלבנו להבין, ללמוד. ללמוד ולהבין. לא, שגיאה, טעות. יש לכם טיפקס? חס וחלילה. אנחנו מתפללים לבורא עולם, ללמוד לא יעזור. כמה פעמים אמרה לכם, אני אלף פעם אמרתי, מה אתה לא מבין? ואני שאלת אמא, מה נראה לך שיש לך מפגר? הוא מבין, יופי שהוא מבין, הוא לא רוצה.
זה לא שהוא לא מבין, אין בעיה פה. פה הוא מבין יופי. הבעיה שלך זה שמפה לא הצלחת להגיע לו לפה. בראש הוא יודע טוב מאוד מה צריך לעשות. יכול להסביר לך, יכול לחזור לך על המילים שאת אומרת לו כל פעם, עם המנגינה. נתנועות ידיים גם, פנטומימה גם, הכל. הוא לא ילד מפגע, ילד מוכשר. הבעיה שהוא לא רוצה. ותן בליבנו, קודם כל, לבורא עולם, תפנה לנו את כל המערכות שהלב יהיה פנוי. ואז נלמוד, ואז נלמוד, ואז נלמד. ואז יש ללמוד וללמד, ואז יכול, הלימוד יכול להיספג. ואז בסוף יהיה, ודבק ליבנו במצוותיך. נפנה את הכל, ואז לומדים, מחברים עין, אוזן, את הלב, אלא, את המוח, מחשבה, אל הלב, הכל פנוי, הכל נתפס. אז יש דבק ליבנו במצוותיך. שרבנו מדבר בתורה, פורש, כמה פעמים, הוא לדבקה בו, בו תדבק, צריכים להיות דביקים בהשם, ואתם מדביקים בהשם, אלוהיכם, חיים כולכם היום. אז נהיה דבק. כי אם לא, אתה עושה מצוות, אבל אתה ממש לא דבוק למצוות. אתה נמצא בעולם אחר. אין מה לעשות, יש לי כיפה עליך, צריך לעשות מצווה, צריך לעשות, יאללה, בוא נעשה תפילה והיידה, לעניינים. אתה לא בתפילה, אתה במקום אחר. נעשה תפילה ונלך. לא, זה לא ככה. איך אתה נדבק לתפילה? אתה אומר את המילים, אבל לבך לא נמצא איתך, אתה לא התפללת כל כך היום. המצוות זה לא לעשות ומביא וללכת. זה החיים, כי הם חיינו ואורך ימינו, והם נהגי יומם ולילה, זה החיים שלך. להיות דבוק בזה. איך עושים את זה? איך עושים את זה? צריך להתעורר, זה הכל, להתעורר. מה הכוונה להתעורר? הלב ער. יש משהו בפנים שמחכה. הוא מחכה, רק מה? יושב הרבה שכבות, צריך לפנות. לפנות את מה? אני לא מדבר עכשיו על עבירות, כל אחד עבירות, אתם צדיקים, בטח לא עושים עבירות. אני אומר, עזבו עכשיו עבירות, גם עבירות. כל דבר שנכנס למערכת והוא לא שייך למערכת, הוא מפריע. אבל גם דברים שהם לא עבירות, אבל הם לא מצוות. תנסו פעם. לפני התפילת בבוקר אסור לעשות זה, אבל נגיד לפני מנחה. תעשו לכם שומר, שיזכיר לכם להתפלל מנחה, ותאכלו ארוחה טובה עד שינה, סעודת שלמה בשעתו, תזמינו ארבע שפים שיעשו לכם כל מעדני עולם. ותשבו, ואיך אומרים? שימו גז. תעביר לי את זה, את זה, תעביר גם את זה, תעביר גם את זה. תאכלו, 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 עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. כמובן, תברכו לפני ותברכו אחרי. תגמרו לאכול, אתם מולכם מלאים באוכל ככה, ככה, תכונים. קחו סידות פעלו מנחה עכשיו. תנסו לכוון עם הראש אפשר, תנסו לעורר את הלב. בטטה, לא זז, אין הרגש אפילו קטן. למה עכשיו אתה רגוע, אכלת טוב, עכשיו אתה רגוע? נו, עכשיו פלל, פלל, נו קדימה, פלל. איך אומרים בערבית? סיגייט נישט. לא הולך, הלב מת, לא מתפקד. מה קרה? חנקת אותו עם ערימות של תאוות. אכלת ואכלת, לא, הכל כשר, מעודר, ברכת לפני, ברכת, הכל בסדר, שום עבירה לא. אבל הכל תאוות, הכל תאוות, הלב שלך עכשיו מחובר, אתה עוד בראש שלך רץ, לא יודע, השניצלים, לא יודע מה, אכלת שם, הכל רץ לך בראש. אתה בשניצל עכשיו, אתה לא בבורא עולם, אתה לא יכול, הלב שלך, הוא מחובר למשהו אחר עכשיו. איך אומרים, ביזי, הוא עסוק עכשיו הלב. לא תאכלו על אדם, אסור להתפלל תפילת השחר לפני שאוכלים. אחרי שתאכל, איך תתפלל? אתה מגיע, בינינו כל יום כיפור יושב על זה. כל יום תענית, שזה תענית, רוצים להתחזק. כל תענית הרי זה יום שבו של צום, בכי, להתקרב לבורא עולם, זה הצום. הצום הוא לא המטרה, הוא אמצעי. יום כיפור, לוקחים לבן אדם את הכל. אדם נשוי, לוקחים לו את אשתו, לוקחים לו את הבית, לוקחים לו את הנעליים, לוקחים לו את הבגדים, לוקחים לו את הרוח, הכל לקחו לו. תשב, בבית כנסת, אל תעשה כלום. תשב, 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 אל תתפלל. לוקחים לך את כל מה שעשוי, עלול להפריע לך. אולי הפעם תתפלל, מי יודע, פעם שנה לפחות, תצליח לעשות משהו. מי יודע. ובאמת, אתם תראו שביום כיפור, בסוף מצליחים להגיע למשהו. כל אחד לאיזה רגע, שתי רגעים, חמש רגעים, שעה, לא יודע. נתפס, פה, שמה, כן, כמו נר שם פמפם, אנחנו מצליחים, יום כיפור מצליחים.
אבל כשאדם, איך אומרים, בשבת, במנחה, קם להתפלל, מתגלגל מהמיטה, כן, מצב קרית, ככה מגיע לתפילה, מה, אכלת טוב, ישנת טוב, תתפלל. איפה? קשה. מתפלל, אבל לא. מה קרה? סתום. העסק סתום. מה, אין לו לב? או, ליבי ער, הלבר. אין בעיה עם הלב. רק בינך לבין הלב יש ערימות של שכבות. תפנה אותם, תפנה, תפנה, תנקה, תנטרל. תוכל להפעיל, לתת, הלב ייתן פולסים, תראה איזה מפעיל אותך. תראה איזה פועל. זה ימי אלול, כן, הימים, כן, של הקרבת אלוקים, זה ימים שבהם, מה אנחנו בעצם עושים? סליחות. העניין של הסליחות, כן, זה כמובן להגיד סליחות, סליחה, מכילה, כפרה, אבל זה בעצם, אנחנו מתגברים את התפקודי רוחניות שלנו, יותר מתפללים, קמים באשמורת, כן, לנו זה לפעמים מופיע בלימוד, משהו אחר, אבל, כן, בעם ישראל, אנשים, פשוט, אנשים הרגילים, שאנשי עמל עובדים, אמרו לה שהשעות המתוקות שלך זה הלילה, שעתה והקרית, ואין בלתך. תוריד שעה. תוריד שעה. אבל השעה הכי מתוקה זה לפנות בוקר, אז הרקת אותי עם הקרית עכשיו. תיתן, קצת פחות בוא לבית כנסת. אתה מצליח להוריד שכבות, לגרד, לגרד, את כל החסימות, לגרד, לגרד. יש לך סיכוי להגיע לראש השנה יותר מוכן, יותר פתוח, יותר נכון לקבל. יותר נכון לקבל. זה העבודה שלנו. המשנה באבות אומרת שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. רבנו יונה מביא את המשנה באבות, והוא בא ואומר שהמשמעות של זה, שכל מה שברא השם לא ברא אלא לכבודו, זה כל מה שאנחנו רואים סביבנו, כולל אנחנו עצמנו. אנחנו בשביל, הכל בשביל לגלות את בורא עולם בעולם. המשמעות של זה. הוא מדבר שם על קידוש השם ועל חילול השם. תראו על איזה רמות הוא מדבר שם, איזה פחד. כי הדבר ידוע. כי מדרכי קידוש השם מתברך, להודיע בכל מבטא השפתיים, ובכל אשר ירמזו עיניו. זאת אומרת, כל תנועה של השפתיים שלי, כל תנועת עין שלי, ובכל הנהגה ופועל ידיים, כי יסוד לנפש האדם וצבי עדיו, והטוב והעיקר והתועלת והעיקר אשר בו, כל מה שיש לי גוף, הכל, כל הגוף, כל התנועות, כל ה... עבודת השם יתברך ויראתו ותורתו, כמו שכתוב, כי זה כל האדם. זה כל האדם. אדם, אדם, מה זה אדם? עיניים, אוזניים, פי, רף רגליים, כפות רגליים. נכון? כל האדם. זה כל האדם. סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. זה קהלת, הפסוק האחרון, בכל הנוסחים. תימני, אשכנזי, ספרדי, מה שאתם רוצים. זה כל האדם. מה זה בן אדם? מה זה בן אדם? את האלוקים ירא, את מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. זה כל האדם. כי כל העולם נברא לכבודו של בורא עולם. ככה רבנו יונה רואה את העולם. שימו לב, הוא מסתובב בעולם שאנחנו מסתובבים בו. בכל העולם הוא אומר, משועבד למשהו אחד, כבוד השם. איך מגלים את כבוד השם? הם מתנהגים כמו שהשם רוצה. ואז כל מי שרואה אדם כזה אומר, יש אלוקים. אשרי יולדתו, אשרי רבו שלימדו תורה, אשרי אביו שגידלו לתורה. רואים תורה, רואים את הבן, בן תורה, רואים. זה מגלה כבוד השם, קידוש השם. וככל שבכל תנועה שלו יותר רואים את זה, הוא יותר מקדש את השם. קידוש השם זה לא בא לקפוץ למדורות באוטו דפי דווקא. לא צריך להגיע לשם. קידוש השם זה לחיות על קידוש השם. לא צריכים למות על קידוש השם. אפשר לחיות על קידוש השם. ולהפך, יש חילול השם. הוא לוקח את הבודי שלו, עושה משהו, מה בא לו? ואז משורה אותו אומר, אז בשביל מה הוא דתי זה? אבל הוא לא עושה עבירות. כן, אבל הוא סתם. הרי זה מחלל את השם. מה קרה? ככה רבנו יונה רואה את האדם. עכשיו תראו. לנו, כן, אנחנו פה האנשים הפשוטים הרגילים. אין לנו ויכוח עם הרבנו יונה ועם חז"ל. הסוגיה של העולם זה סוגיה של כבוד. כבוד הכוונה, מה חשוב? מה חשוב? הוויכוח היחיד הוא,
מה חשוב? הוא אומר, הכי חשוב זה השם. אצלנו הכי חשוב זה אני. בכל אחד, אני זה אני שלו. הוא ילבש מה שיראה לו, מכבד את אותו, מה חשוב בשבילו, הוא יעמוד, הוא ילך, הוא ידבר. אנחנו כל הזמן עסוקים, כן, במלוא כל הארץ, כבודו, לא כבודו, כבודו. כל מקום שהוא הולך, איך דיברו אליי, מה אמרו לי, מי הוא שיגיד לי, ראית, ראית שהוא אמר לי, ראית? אנחנו כל, זה כל, הראש שלנו מכוון לזה כל הזמן. בבית, עם ההורים, עם הבת זוג, עם הילדים, אנחנו עסוקים כל הזמן בסוגיות של כבוד. הכסף שסביבנו, העולם הזה, בסופו של דבר, כל זה סטטוס חברתי, בסוף, בסוף, בסוף זה כבוד. כבוד, מעמד, מעמד. איך אני תופס את עצמי ואיך הסביבה שלי תופסת אותי. אז אנחנו מסכימים לגמרי לגמרי עם הרבינו יונה, שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא בראו אלא לכבודו, רק הוויכוח כבודו של מי. כבודו, כבודו, כבודו של מי. למה אצל הרבינו יונה זה וחזל, זה פשוט להם כשהם רואים את העולם, הם רואים כבודו, וכשאני חי את החיים דווקא מאוד פשוט היא שכבודי. אני מאוד עסוק, אני אובססיבי עם אני במרכז. הרי שתינו רואים אותו עולם, דיון, כל אותו דבר, מה ההבדל? מה, מה, מה גורם לרבנו יונה ולחזל לראות אחרת את מה שאנחנו רואים? בספר האיקרים הוא אומר, שאלו את החכם. שאלו את החכם, האם אתה יודע את מהות השם? אתה תופס מה זה בורא עולם? אז החכם אמר, אילו ידעתיו, הייתיו. אומר, אם הייתי יודע, הייתי קולט נכון מה זה, אז הייתי. הייתי כזה. אבל אני לא. אילו ידעתיו, הייתיו. זאת אומרת, מה בעצם עוצר אותנו מלהיות משהו, אם אנחנו לא מחוברים לזה? לא מחוברים לזה. לא מחוברים. תתארו לעצמכם, כן, יש לנו את התפילה הזאת של אהבת עולם. אתם, בכל, שמעת, כל הבקשות על רוחניות נמצאות שם. כל הבקשות על רוחניות נמצאות שם. וקשה לנו קצת לכוון שם כל יום, זה קשה לנו. אבל אילו הברכה הזו הייתה מדברת על, קחו למשל ברכת החודש. ברכת החודש, יש את זה, כן, אתם יודעים, שבת לפני ראש חודש. לא יודע, בנוסחים הספרדים על זה, אבל ברכה קצרה כזו, יש לכם את זה? שם האנשים מאוד אוהבים ברכת החודש. למה? היא מדברת אכלס. פרנסה, בריאות, אריכות ימים, עושר, כבוד. שם מדברים תכלס, מה שאנחנו אוהבים. שם מדברים דברים. זה גם קצר, מתחשב. קצר. תודו, כן, בינינו. יד על הלב. קצר ולעניין. ונוגע בכל הסוגיות החשובות. לנו. מה זה אנשים מכוונים בזה? מכוונים. יש לך אהבה רבה כל יום, אהבת עולם כל יום. זה כל סוגיות של רוחניות. למה שם אתה... הרי בינינו... אם יהיה לך את כל הרוחניות, תהיה אדם טוב, תהיה צדיק, תהיה ד... תן בליבנו להבין ולהזכיר לשמוע, ללמוד ולמד, לשמוע ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך. היה לך את הכל, יהיה לך את הכל, איזה שפע יהיה לך. איזה שפע יהיה לך. כל ברכת החודש יהיה לך. אז תשקיע ביגיע, נו. קשה לנו להתחבר לדבר שאנחנו לא מחוברים אליו. להתרגש. אנחנו רואים את העולם הזה, אנחנו רואים. זה מאוד מדבר אלינו. אנחנו מאוד... קל לנו מאוד להרגיש את זה, אנחנו מחוברים לזה. אז קל להתרגש עם זה. ברכת... אז אנחנו גם מתפללים להשם על זה, התפילה היא מאוד תוססת. אבל כשאנחנו מתפללים על דברים ש... אני לא בדיוק רוצה אותם, הייתי רוצה לרצות אותם. זה קצת אחר. אני בעד באופן כללי. אני לא ממש, זה לא העולם שלי. אז קשה לי, איך אומרים, כשאני בא להתפלל על זה, אתם מבינים את החציצות שיש? להתפלל על אוכל טוב קל לנו, אדם שהוא רעב. אמרו, תשמע, יש פה איזה מסעדה ליד, לא ברור אם זה כשר או לא.
השם תעשה שזה כשר. תעשה. תפילה מעומק הלב. נעמאים זה לא כשר, הלך עליו. אין מה לאכול. הוא מאוד מחובר לצורך, לצורך שלו לאכול. חופץ חיים מספרים. הנכד שלו היה בארצות הברית, והוא סיפר סיפור שהיה פעם בחור בישיבת רדים. שהיה... ההשכלה הייתה נוראה. בליטה, בפולניה, השכלה. היה ירידה מהדעת, היה מצב נורא היום לפני השואה. עכשיו, ברדין היה בחור ישיבה שהתברר שהוא חילל שבת. חילל, מחלל. לחפץ חיים קרה לו. הוא בא, ישב אצל החפץ חיים, היה אצלו הבית רבע שעה, יצא חיוור, ומאז השתנה. היה צדיק. ככה סיפר הנכד של החפץ חיים על סבו, הוא אמר, אף אחד לא יודע מה היה שם בחדר ביניהם באותה רבע שעה, אף אחד לא יודע. כשהוא גמר את הדרשה, אותו נכד, בארצות הברית, שם בבית כנסת, כולם התפזרו, הגיע אליו אחד, אחרי התפילה, ואמר לו, אתה מזהה אותי? לא, לא, לא. אמר לו, זה אני הבחור ההוא משם. אתה לא זכר אותי מהישיבה, זה אני. אמר לו, אז מה היה שם? בוא תספר לי, מה היה? מה היה לכם שם עם החופץ חיים? מה היה לך איתו ביחד בחדר? אמר, אני אגיד לך את האמת. אני נכנסתי, החופץ חיים הושיב אותי לידו. הוא לקח את היד שלי, שם את ידי, כף ידי בכף ידו. הוא ליטף לי את היד. רבע שעה. הוא כל הזמן אמר, שבס, שבס קוידש, שבס, שבס קוידש. הוא ניגן לעצמו ככה. וכשהוא אמר את זה, העיניים שלו ירדו דמעות. זה היה רבע שעה, שבס, שבס קוידש. הוא בכה. אומר, אני ישבתי שם, כל דמעה שערדה לחופץ חיים שרפה לי את הנשמה. הוא לא אמר כלום, לא אמר לי כלום. אחרי רבע שעה הוא שחרר אותי, אמר לי שהוא נפרד ואני לשלום ואני יצאתי, זהו. זה לא, לא היה צריך יותר מזה. נו, אנחנו הולכים ברחוב, רואים רכב נוסע בשבת. לא שבס, לא שבס קוידש, לא דמעה ודאי. בכלל לא שם לב. אתם שמים לב ששבת זה אחד מהדברים הכי חשובים לבורא עולם, מתנה גנוזה, יש לי בית גנזה ושבת שמה. ואנשים, אחים שלנו, יקרים, טועים, מחללים אותה, דורכים עליה, מבזים אותה. זה לא מעניין אף אחד. אז בואו אחרים, את עצמנו, זה לא מפריע לנו. אם אנחנו לא יודעים שבת זה חשוב, אנחנו יודעים. נו, אז מה, איפה הבעיה? למה אנחנו לא מצליחים לבכות מה שהחופץ חיים ברחה? אנחנו יודעים, לא מרגישים. הלב שלי עסוק בהמון דברים, אין לי פניות עכשיו לחשוב על שבת. אבל אם בן אדם יהיה עכשיו באיזה דרשה, כן? ויהיה איזה מישהו מרצה מרתק, ישאב את הריכוז שלו 100% באותו על שבת, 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 סיפורים, וזוהר, ודרים, וקדושה, שעה שלמה ישאוב אותו בן אדם 100%. אבל אדם שעה שלמה ככה יושב, רק שבת. אחרי זה שהוא יוצא והוא יראה פתאום, אז מה קורה פה? זה יפוג מהר. למה? כי ברגע שנגמר הזה, הוא יחזור לחיים שלו האישיים הרגילים וכל השטויות שהיה לו עד עכשיו. התודעה לא מגיעה מהוועדת היום ואל השבות, הכל מקטוע. אתם מבינים איפה העבודה נמצאת? העבודה היא פשוטה. העבודה היא לפתוח. אצל הרבנו יונה, כן? כשהוא יצא, כן? הוא קיים את מאמר הנביא, ישעיהו, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. כשהוא יצא מהדלת והוא ראה את העולם, הוא ראה כיפת שמיים, מלא הכוכבים. הוא אמר, בשביל מה שמו את כל הנקודות האלה בשמיים? לא חבל על המאמץ? מה זה? מה שיהיה יפה? יפה למי? יפה למה? מה זה בא להגיד בכלל? הוא אומר, וגם מישהו תלה את הכוכבים האלה, המוציא במספר צבאם. יש להם מספר, יש להם מיקום, מדויק. הכל עובד. מי עשה כל זה? מי ברא אלה? אלה מי? זה אותיות אלוקים. אלוקים זה תקיף, הוא בא לקוחות כולם. כל מה שכל האלה, אתה יודע מי זה? תחבר את שתיהם ביחד, זה אלוקים. כשרבנו יונה יצא וחזל יצאו, הנביא יצא, ראה עולם, הוא ראה אלוקים. אז הוא אמר, יש אלוקים שבו תלה את כל הכוכבים ושם פה עצים והוא שם גם אותי. למה? כדי שיראו אותי ואת כל זה ויראו שיש אלוקים. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא
לכבודו. אבל זה הכל כי גם הרבנו יונה וגם חז"ל, היה להם אלוקים בלב, אלוקים בראש. זה העסיק אותם. אז כל דבר שהם ראו, הנה זה אלוקים, הנה זה זה, הנה זה זה. נכון? אבל אם בן אדם יוצא החוצה וכל מה שאוחז אותו, הראש שלו תפוס זה באני. רק אני, אני חושב רק על עצמי. אז אני יוצא החוצה, אז אני רואה כוכבים. האנושות היום, כשהיא רואה את הכוכבים, על מה היא מפנטזת? לכבוש אותם. להגיע למאדים, להגיע לזה, להגיע לזה. תגיד, חסר לך מקום פה? חסר לך... מה השיגעון הזה להגיע עכשיו לכל הכוכבים? למה? בכל העולם כבר ביקרת? אסטרונאוטים הגיעו לירח. למה? בישראל הם כבר ביקרו? תבוא לכותל קודם. מה היית? אתה בכל העולם? מה עכשיו לירח בדיוק להגיע? כל הכדור שלנו לא כולו נחקר. לא במעמקי הים, ולא בכל המקומות על היבשה. לא הכל נחקר. מה עכשיו כוכבים? אבל כשבן אדם מרוכז בעצמו, זה לא סקרנות, אלא זה כיבוש. הוא רוצה את זה לעצמו. הנביא אומר, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא האלה. אם יש לכם אלוקים בראש, אתם תראו אלוקים. אבל אם אין לכם אלוקים בראש, אתם תראו את הכוכבים, אתם תייסדו את נאסא. זה מה שאתם תעשו. זה בעצם הוויכוח שיש בין הגויים לבין היהודים. דוד המלך אומר את זה בתהילים, הללו כה, הללו עבדי השם. הללו את שם השם. ממזרח השם, אלוקים, אלוקים, בכל מקום הוא נמצא. אפילו הגויים, רם על כל גויים השם. אפילו הגויים יודעים שיש אלוקים. הם לא יודעים שיש אלוקים. כולם יודעים, תראו על הדולר כתוב, יש אלוקים. הם יודעים. רם על כל גויים השם. אממה, על השמיים כבודו. יש אלוקים שם, ואנחנו פה. שמיים זה לא הכוונה איפה שהכוכבים, שמיים כאן זה, גם הכוכבים זה נקרא למטה. יש דבר כזה מחוץ לכל המערכות, יש אלוקים, ודאי. מי עשה את כל זה בלבד? זה הגיוני. יש אלוקים, אבל הוא שם. העולם פה, זה בשבילנו. רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו. אומר דוד המלך, מי כהשם אלוקינו? זה כמו שמע ישראל, השם אלוקינו. מי כהשם אלוקינו? המקביל לשבת, נכון, גבוה גבוה. המקביל לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ, אבל הוא גם פה. הוא גם פה, הוא עסוק פה איתנו. כל הפועל למטה זה בשביל לגלות אותו. אצל הגויים הוא שם, וזה שהם שואבים את כל העולם לעצמם. אין מקום בעולם לאלוקים, הוא שם, אנחנו פה. ואילו אצלנו, אומר דוד המלך, זה אותו פסוקים, זה המשך הפרק. זה, אנחנו את זה ב... באלל אנחנו אומרים את זה. ממזרח השם יש עד מבוא, מולל שם השם, רם על כל גויים השם. אתם אומרים את זה באלל, לא? רם על כל גויים השם. על השמיים כבודו, מי כהשם אלוקינו? זה מה שאנחנו אומרים בשמה ישראל, השם אלוקינו, השם, השם אחד. מה אנחנו אומרים בעצם? הוא שולט בהכל. זה קבלת עול מלכות שמיים. הוא שם, אבל הוא שולט פה. ואנחנו מקבלים את אלוקותו פה. הגויים לא אומרים, יש אלוקים. הוא שם, אנחנו פה. מה שעושים, עושים. זה ההבדל. זה ההבדל. אז כשיש לך אלוקים בראש, אז כל העולם, כל היום שלך, אתה תראה, אתה רואה אלוקים. מה, אני עכשיו משרת את המטרה שאלוקים שם אותי פה? אז אומר הרבנו יונה, בכל עיני דף אף, בכל תזוזת עין, בכל דבר, אתה תתנהג אחרת. תראו שביום כיפור, כן, שזה עובר, אלול, ראש השנה, 10 ימי תשובה, ביום כיפור, לוקחים לך את כל התפאורה שמסביב, כל מה שאתה רגיל, תבלי נעליים, איזה, לא נוער, קפקפים, איזה, לא אוכל, לא שותה, עייף. אתה הרבה יותר רוחני, הרבה יותר חושב מה השם רוצה מאשר מה אני רוצה. הרבה יותר מאשר ביום רגיל. אפילו שאתה ביום שאתה הרבה יותר חסר דברים, אתה רעב, אתה זה ולא נוח כמה שעות אתה יושב, זה קשה. אבל עם זה יש לנו יותר פניות בראש לחשוב על רצון השם, לא על מה אני רוצה. לעומת ימים רגילים שכביכול יש לנו הרבה יותר, אנחנו באים יותר על סיפוקנו,
אנחנו על הדרך פחות חושבים על השם, לא יותר. אנחנו לא יותר פנויים, אנחנו פחות פנויים. מה קרה? אתה סתום, אתה סתום. הצנרת, מי הם פה? מהוועדת היום להשבות, אלא ברך, סגרת אותה. עצרת את זה. אז אמרנו שלוימי המלך, כל יודי דופק פתחי לי. אומר, את ישנה, מה מלהתעורר? את לא מתה. זה החידוש. אנחנו לא מתים. אנחנו בהחלט חיים. ועוד איך חיים. רק פה זקוקים, אנחנו זקוקים להתעוררות. זה המילה התעוררות. להתעורר. מה זה להתעורר? להתחבר אל הנקודה הזאת שערה בתוכנו. אנחנו כל השנה מרגישים אותה. היא מציקה לנו. אנחנו בדרך כלל במקום לעשות עם הנקודה הזו משהו, אנחנו מתפללים שהיא תשתוק כבר. היא לא תשתוק לעולם. היא תציק. כי היא רוצה אותנו בחזרה, לשוב, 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 לשוב אליה. טוב, אז איך שווים אליה? איך מתעוררים? פשוט להתפנות קצת. עכשיו, אנחנו לא עובדים בנוקאוט, כן? מה שהיה הוא שיהיה, אנחנו די אותו, נשאר אותם בני אדם. אבל בנקודות, בנקודות, אז בתפילה, תנו עוד רגע אחד מחשבה נקייה, תנסו לשבת ולפנות את הראש, כמו שכותב לנו הרשב"א, לא יהרהר בשום דבר אחר, כדי שיקבל על עצמו מלכות שמיים בהסכמת הלב. אז עוד רגע ביום, עוד רגע ביום, עוד חצי שנייה, עוד רבע שנייה, אנחנו נהפכים להיות אנשים אחרים לגמרי. תראו, תנסו, תבדקו את זה. תראו את זה. אז המתנה הגדולה, אני ישנה. סליחה. האסון הגדול, אני ישנה. אבל המתנה הגדולה, ליבי ער. ליבי ער. זה מה שיציל אותנו. איך? לפנות. לפתוח את כל הערוצים. הערוצים יתפנו, אתם תראו זה תופס. חזק וברוך.